שלום, שמי אלי יפה ואני סוכן נדל"ן מירים אקסטין, המומחה האזורי לנווה ים. אגב, אני גם גר בשכונה. השכונה מתאפיינת בבתים נמוכי קומה, וילות, קוטג'ים, דופלקסים וכן הלאה, ובתי רבי קומות שעוטפים את השכונה. השכונה עצמה גדלה בשנים האחרונות תוך כדי ניצול עתודות הקרקע שיש בה, בנייה של קוטג'ים ווילות חדשות וגם בתי רבי קומות. השכונה עצמה ממוקמת באזור אסטרטגי מצוין בקרבה לכל מקומות הבילוי, קניון הזהב וקניונים אחרים. וכמובן המוסד העיקרי בשכונה, אחוזת ראשונים, שהוא בית אבות מהיוקרתיים ביותר במדינת ישראל, ומרכז מסחרי גדול, שכונה כיפית ומהנה. בואו לנווה ים.